ולא צריך יותר מדי. יצאנו לבדוק, מה תושבי עפולה חושבים על טיול דרום? מסתדר עם הפחדים האלה. אני דלוקה על הדרום. אני נורא אוהבת לרדת לאילת לחופש ברכב ולא בטיסה, בשביל לראות את מטעי התמרים ולראות את הצהוב. זה יפה, זה מרגש אותי תמיד. בדרך כלל הכל בסדר. הלאה, איזה נופים מהסרטים, אחי. כל נוף כמו טריפ, אחי. כן. כן. קורניש mit קורניש, das alles passt. היה מצוין. היה 400. היה אוכל טוב. אוכל מצוין. סך הכל אני מבסוט. ענה לציפיות. כן. כן. קורניש mit קורניש, das alles passt. לא צלם! איזה מסיבה? איזה מסיבה? מסיבת ריקודים. עם חברים, רק חברים טובים. ובשר. וחזרה לאכול בשר בזה. יהיה כיף, יפה, עם המון מוזיקה. כן. כן. זה ייראה לבן. קורניש mit קורניש, das alles passt. יהיה רוח, יהיה כוכבים בשמיים בלילה. לשמים מחכה, לקסם החיים, אמונה כה חזקה. 10. אין דברים כאלה. נדיר. טובים? טובים? עד מתי? יש כוסיות. הוא נותן לי את הווייב. אתה תרשום. תעיף אותו מכל דבר אפשרי. את חנין זועבי לא. ואת השאר כן. תלוי. אם הם בורים. עכשיו בצורה לוגיסטית. כן. כן. שמערבבת את חיי, מסתדר עם הפחדים האלה שמציפים את דמיונותיי. שמתי לב שכשקשה יותר, כך גדלים חלומותיי. אין יותר יפים מהחיים האלה. מה, הוא לא טוב בתור מנהיג? לא, ילכה בצע יותר. סתם מעניין. ואתה עוד פעם, סתם מעניין. קודם כל איש צבא מעולה, וכל איש צבא, אני מאמין שיש לו מה לתרום. רגע של מזור, אני לא הייתי משנה שום דבר, אני אוהב אותה כמות בדיוק. לא משהו בכלל. לא מתנהלת טוב? לא מתנהלת טוב. החיים האלה. אין, הוא היה בזמנו ועד היום, עובדה שבחרו פה, כמה שהשמיצו אותו, הוא חוזר בגדול. אין מילים. רק הוא יכול לדבר בארצות הברית איפה שהיא. כן. כן. שבילים פרוסים לפניי, בחירה אחת תכוון את חיי, ובין כל החיפושים אולי לא שמתי לב לאמת מתחתיי.